או שאתה משחק בשביל לנצח אלוף, או שאתה משחק בשביל להפסיד, והעובר ושב שלך לא קובע כלום, וזה לא דרך להתנהג מנו. תן לי להסביר. כמו שכתבתי בפוסט אחד האחרונים ככה באינסטגרם, אדם משחק או כדי לנצח או כדי לא לטעות. באותה מידה יש דבר שככה הוא ארור לדעתי, שצעירים לא לנדו אותו, ולא לומדים, לא משנה כמה טיקטורים מומחים על כסף יצוצו כל שני וחמישי. העובר ושב שלך הוא רק נתון אחד במשוואה, ולא כל המשחק כולו. זה מורכב להסביר. ננסה לעשות את המיטב, מציע להיכנס לסטורי ולצפות בהדרכה שהיא בווידאו, שתסביר את הנושא הזה יותר לעומק. אבל אם המשחק של חייך הוא לשרוד, או להישאר באותה רמת חיים למשך כל החיים, אז הנתון שנקרא מה שיש לך בעובר ושב הוא קריטי ביותר. מכיוון שכל ההחלטה שלך תגיע בעיקר ממנו, כי הוא הנתון היחידי שקיים. אם המשחק של החיים שלך באמת לשחות, אז זה מאוד חשוב לדעת מה קורה בעובר ושב שלך כרגע. אז זה כמו להאמין שהבת זוג שלך היא היחידה שאי פעם תצליח להשיג, ואז אתה נשאר איתה רק מהפחד שלא תהיה אחרת, ולא כי היא מתאימה בול הקריטריונים שאתה מחפש בבת זוג. אז תאמין לי, אני הייתי טמבל מאוד גדול מספיק בשביל לעשות את הטעות הזאת יותר מפעם אחת. אבל יש עוד נתונים במשחק, משמע אופציות נוספות. תמידה, ויש עוד נתונים במשחק הזה, אז אתה לא מפחד להביע את עצמך עם בת זוג שלך, לא מפחד לקחת סיכונים, אתה לא מפחד שזה יערס, ואתה לא משחק כדי שזה לא יערס, אלא משחק בשביל שיהיה לכם קשר עוצמתי, מענה, כיפי, בטירוף. אז אם אתה מכוון להצלחה כספית, תגדיר אותה איך שבא לך, העובר ושב שלך הוא רק נתון אחד מתוך מספר נתונים אחרים, שהם קובעים מה אתה יכול לאפשר לעצמך, איפה להתחשבן, מה לקנות, איזה מנטור לגייס, איזה עובד לגייס, האם לגייס עובד ראשון או נוסף, מה נכון לעשות כרגע בביזנס שלך או ברעיון העסקי שלך, ומה להשקיע את הכסף שלך, מה לקנות וכל החלטה אחרת. אז בשביל לדעת האם אתה בכיוון הנכון, אני מציע לך לשאול שאלה מאוד פשוטה. האם אתה מתנהג ביום יום שלך בשביל לנסות לשלוט במספר בעובר ושב שלך, או בשביל להשיג את המטרות שלך? ואז יש כמה דברים לחשוב עליהם. מה אם לבן אדם לדוגמה יש שלושה חשבונות בנק? או יותר, באחד יש פלוס, באחד יש קצת כסף ובאחד מינוס. מה אז הוא עושה? שאלה שנייה לחשוב עליה היא, האם ידעת שהמספר בעובר ושב שלך הוא לא רלוונטי, במידה והמטרה שלך היא עוד כסף? כי אז המשחק בתכלס נראה ככה, הוא נראה צעד אחד אחורה, השלושה קדימה, שלוש אחורה, ארבע קדימה, שש אחורה, 12 קדימה, שלוש אחורה, ואז 39 קדימה. כדוגמה פרקטית, אם המטרה שלך היא צמיחה כלכלית, אז המספר יכול להיות, דוגמה, 500 שקל בבנק שלך כרגע, ואז מינוס 3,000 שקל, ואז 5,000 בפלוס, ואז מינוס 10, ואז 12 בפלוס, ואז 100 שקל בעובר שלך, ואז מינוס 50,000, ואז 60,000 שקל. זה יכול לראות בכל מיני צורות, אבל ככה זה נראה בגדול, וככה הצמיחה שלך תיראה, או שהיא לא תהיה ולא תיראה בכלל. שאל כל איש מצליח, והוא יזהה את הסייקל הזה שהדגמתי לך כרגע בפסקה הקודמת. ואז אתה שם לב שבסופו של דבר הקושי שלך גם פה הוא מנטלי, בלבד. היכולת שלך להיות עם חוסר ודאות, לסמוך על עצמך ולהמשיך בתוכנית המקורית עד שזה יעבוד.